שלום לכולם, היום אני אראה לכם קסם מגניב בקלפים, אז נתחיל. קודם כל, יש לי כאן חפיסה מעורבבת לחלוטין ונורמלית, אוקיי? עכשיו, אני רוצה שתגידו לי סטופ מתי שאתם רוצים. נגיד ואמרתם לי עכשיו, אוקיי? אני אקח את הקלף, אוקיי, אני אראה לכם אותו. אוקיי, אני אשים אותו פה ואסגור. עכשיו, אני בעצם אשים אותו איפשהו באמצע החבילה, אוקיי, ואני אסגור עליו. הוא סגור באמצע החפיסה, נכון? עכשיו, אני שם אותו כזה, ואני כבר יכול להגיד לכם שהקלף שלכם זה קינג קילטן. איך עשיתי את זה? קודם כל, לפני שאני באה להתנדב, אני רואה מה הקלף שלמעלה, עכשיו הקלף שלמעלה הוא 8 עלה, אוקיי? אני שם אותו למעלה. עכשיו אני באה להתנדב ואני אומר לו להגיד לי סטופ מתי שהוא רוצה. נגיד הוא אמר לי עכשיו זה לא משנה, אני לוקח את הקלף הראשון ככה, בצורה כזאתי, ואני שם אותו למטה. אני שם אותו פה, סליחה. אוקיי, ואז אני אומר להם לקחת אותו, ואני כבר יודע מה הקלף, שהוא 8 עלה, אוקיי? ואז אני סתם משחק עם זה, אני אומר להם נגיד שם אותו פה, וסוגר, ושאני אסגר את מהו. אני בעצם כבר מההתחלה יודע מהו, עכשיו אני אעשה משהו כזה, מה שרוצים. ואני יודע שהקלף הוא 8 עלה. תודה שצפיתם.